חברים, בוקר טוב, מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר, וכן הלאה וכן הלאה. מפה לשם הגענו כבר לתרגול 10, מספר דו ספרתי, החלפנו קידומת, מה שנקרא. אנחנו, לא מובן מאליו, יש לנו חוץ מהיום עוד שניים או שלושה, לא סגור על כמה בדיוק כבר תרגולים יש, ואנחנו מתקרבים באמת לסופו של הסמסטר. כמו תמיד, אני אשתף אתכם את מסקי. אנחנו היום, אני גם עושה עצמי את הפין הזה, שאחרי זה יראו אותי מדבר גם בהקלטה, הכל קשה, הכל דורש עוד לחיצות ועוד זה, שום דבר לא יכול לעבוד חלק באוניברסיטה הזאת. אנחנו נדבר על משטחים מינימליים, כמו שכבר דיברנו עליהם בפעם הקודמת, ביום חמישי אחרי צהריים, מי שהיה, הסברנו דברים מעניינים, מבחינה גיאומטרית, על המשטחים האלה, עם כל הבועות סבון וכיוצא בזה. אנחנו רוצים, מה שראיתם בהרצאה, מה שאני רוצה לדבר עכשיו, זה על היכולת לבדוק האם משטח הוא מינימלי, כשמדובר במה שנקרא קואורדינטות איזותרמיות. אז אני אזכיר כמובן את המושגים הרלוונטיים, ואז נעשה איזשהו תרגיל או שניים, ואז נראה שהממיש שלנו זמן, אז אולי נוכל כבר להתקדם אל המשפט הנחמד, האגרגיום, לא יודע אם כבר, אני מאמין שכבר בהרצאה הצגתם אותו, אבל ההרצאה אני גם מעלה לכם את הסרטונים, קצת זמן מראש, אולי בפועל איתו פיזית, זה עוד לא יתרחש, זה יקרה רק היום. אז מה זה קואורדינטות? רק בשביל התזכורת, מה שתזכורת? אנחנו מסתכלים על העתקת ויינגרטן, ה-LIJ למעלה, אז המטריצה, נעשה עם הסוגריים, LIJ, מגדירה את הקמומיות גאוס של המשטח, שזו המטריצה שלו, K שווה לדטרמיננטה של LIJ, ואת הקמומיות הממוצעת. עכשיו בדרך כלל סומנים, פרוצקי בחוברת סימנתי ב-H, ככה גם פרופסור קאץ מסמן. יש כאלה שלוקחים, אמרתי את זה גם הפעם הקודמת. כלומר, ההגדרה היא תלוית מוסכמה, יש כאלה דברים במתמטיקה. כן, האם 0 הוא מספר טבעי, כן או לא. אז האם הקמומיות הממוצעת היא הטרייס, או מחצית הטרייס? זה גם שאלה טובה. אנחנו מסמנים את זה במקרה שלנו בתור חצי הטרייס. אנחנו דיברנו פעם הקודמת על קמומיות גאוס, אמרנו שהיא איכשהו מתארת גיאומטרית, איך באופן מקומי המשטח נראה. אם היא חיובית, אז הוא דומה לספרה, אליפסואיד או משהו כזה, כמובן הכל מקומית. אם היא שלילית, אז הוא דומה להיפרבולואיד, ואם היא אפס, אז הוא דומה לגליל. הדגמנו את זה ממש על הטורוס, כל נקודה הסתכלנו, גם בחוברת ראינו שזה מוזכר שם, ציורים, ועברנו לדבר על H. ואנחנו דיברנו על המקרה הספציפי שבו H שווה לאפס. אז כאשר H שווה אפס, המשטח נקרא מינימלי. שוב, הסברנו גם גיאומטרית מה המשמעות של המינימליות הזו, או משטח עם השטח פנים הכי קטן מבין כל המשטחים שאיזושהי עקומה היא השפה שלהם. אמרנו שזה מופיע בטבע בעיקר בקרומי סבון, אם מכינים בועות, אז החומר של הסבון מנסה לתפוס את השטח פנים המינימלי, כדי שהמולקולות לא תעבודנה קשה ותבזבזנה אנרגיה. אז הסברנו למה זה לא יכול להיות כדורי, אלא רק מקסימום מישורי, אם לא היפרבוליק, זה קטנואיד, והסברנו יפה, יש גם, הראינו ציורים גם בגוגל, הראינו, חיפשנו בגוגל, כל הכבוד, מחקר מדעי מעמיק, וגם כמובן, מי שרוצה להרחיב, הדברים מופיעים בחוברת. אנחנו הצגנו עוד בתרגול הקודם-קודם, שגם היום 50 שעות בבוקר, רק אפילו לפניו, לא זוכר הזמן רץ שנהנים, שתי דרכים, פחות או יותר די דומות, לחשב את המטריצה LIJ. אחת, עם הנגזרות של הנורמל ולמצוא את המקדמים של הצירוף הליניארי, והשנייה, מכפלה של LIJ למטה ו-GIJ למעלה, מכפלה של התבנית היסודית השנייה בהופכית של הראשונה. אני רוצה, אז אמרתי, להציג גם, שוב, כמובן גם ראיתם בהרצאה, דרך נוספת שבמקרים מסוימים מאפשרת לבדוק האם המשטח הוא מינימלי, כן או לא. אז אנחנו רק העיר את זה, אנחנו ראינו, או בלי המילה אנחנו ראינו, דרכים לחשב את LIJ,
די דומות, אולי אחת טיפה יותר ארוכה ברמה הטכנית, אבל עדיין מאוד טכניות, עם הרבה גזירה והרבה מכפלות גם סקלריות וגם וקטוריות, ובאמת יש שתי דרכים לחשב את המטריצה, אז יש שתי דרכים לחשב את מצד אחד דטרמיננטתה, ה-K, ומצד אחד עקבתה, ה-H, חצי, בסדר, רוצים לחשב בחצי אפשר. אבל אנחנו רוצים להציג גם דרך נוספת, ולכן יש לנו שתי דרכים לחשב את K או את H. כעת נציג דרך נוספת לחשב את H. ביתר דיוק, לבדוק האם משטח הוא מינימלי. כלומר, האם H שווה 0. זה לא עובד בכל מקרה, אלא במקרה שכבר נשיג עכשיו. כן, הדרך הזו תעבוד במקרים מסוימים שנציג עכשיו. זה כבר חורג מהתזכורת שלנו. שוב, ממש בהרצאה כבר היה, אבל פה בתרגול זה עוד לא היה. התזכורת מזכיר מה שכבר ראינו בתרגול עצמו. לפני שנתחיל מה שאתה נושא חדש, יש לי מישהו שאלות שהוא חושב שכדאי לשאול לפני שנתחיל את הנושא החדש. אוקיי. אז המושג שלנו זה קו-אור, נעשה את זה עם קו מתחת ליעני כותרת, קו-אורדינט, בלי מהמחים, קו-אורדינטות איזוטרמיות, או איזוטרמל, איזוטרמיות נראה לי, שוות טמפרטורה, אני לא יודע איך לקרוא לזה באמת בעברית, איזוטרמיות, זה השם, ובו אנחנו משתמשים, אז אנחנו מסתכלים פה על משהו עם... עם פרמטריזציה, למרות שוב, מדי פעם אנחנו אומרים איך אפשר לוותר גם על הפרמטריזציה, ועדיין זה יעבוד, אבל פה לא נראה לי נחרוג מגבולות הפרמטריזציה, אז אנחנו מסתכלים על משטח, אז הכי כיף זה להתחיל ביהי, יהי M משטח עם פרמטריזציה X, אוקיי? עכשיו, הקואורדינטות, אנחנו אומרים שהמשטח נתון, או שהפרמטריזציה היא, או שהקואורדינטות של הפרמטריזציה, כן, אם כבר קואורדינטות, בואו נקרא לה אלה של הפרמטריזציה בשם, אז אני אגיד UV, האותיות הקלאסיות שלנו, כל עוד אנחנו לא יודעים אם זה משטח סיבוב או משהו כזה, אז אנחנו רואים שהפרמטריזציה, פרמטריזציה X היא איזוטרמית, או שהקואורדינטות, כמו שאני בכותרת של הפרמטריזציה, יעני UV, הן איזוטרמיות, בלי הבט, הן איזוטרמיות, המשטח איזוטרמי, אולי אפשר לקרוא ככה על המשטח, אני לא חושב ששמעתי את זה, אז זה לא נשמע לי מוזר, אז אפשר אם רוצים להגיד המשטח איזוטרמי, אבל שוב, פרמטריזציה איזוטרמית, ובכל זאת משטח, כמו שאנחנו מדברים מרבה, יש הבדל בינו לבין פרמטריזציתו, זה הגוף, קבוצת הנקודות במישור, במרחב, סליחה, שעושה א' ב' ג', וזה פונקציה, קבוצת הנקודות היא תמונה של הפונקציה, אנחנו יודעים מה אומרים את זה בהקשר של עקומות. לפעמים אנחנו מבדילים, לפעמים צריך להבדיל בין משטח לבין פרמטריזציה, לפעמים לא, בדרך כלל לא. פה אני חושב שכן כדאי לעשות בכל זאת את ההבדל, כי יש פרמטריזציות שונות לאותם המשטחים. ולכן כדאי לקרוא לפרמטריזציה איזוטרמית ולא למשטח, אז מה זה איזוטרמית? אם התבנית היסודית הראשונה היא מטריצה סקלרית. כלומר, GIJ, אפשר לשאול את זה ברמת האיברים, זה איזושהי פונקציה, זאת אומרת, אבל עכשיו כרגע F, F בריבוע אפילו, תכף נראה למה, אפשר אבל בדרך כלל לשים אותה גם באות למדה, זה מסתם יקרה גם עוד מעט, אם זה לא יקרה בהרצאה הקודמית, יקרה בהרצאה הנוכחית, אולי בהרצאה הבאה, כפול דלתא IJ. שימו לב, לא סתם אלכסונית, סקלרית. אותו איבר בשני איברי האלכסון, וכמובן מחוץ לאלכסון, אנחנו מתאפסים. למשל, אפשר לקרוא לזה דוגמה, ואחרי זה אולי אני אעשה זה אפילו כתרגיל, לא ממהרים. למשל, בואו נתבונן בספרת היחידה. אז אנחנו יודעים שהפרמטריזציה הקלאסית
הפרמטריזציה הקלאסית כמשטח סיבוב, פרמטריזציה הקלאסית במרכאות של הספרה כמשטח סיבוב עם הקואורדינטות הספריות הכדוריות. שוב, לא יודע כמה ראיתם או לא ראיתם, סיפרתם לי מתישהו, מישהו ספר לי שלא תמיד ראיתם אינטגרלים באינפי 3, זה מוזר, אבל זה לא דחוף עכשיו. כן, משטח סיבוב היא לא איזוטרמית, כי המטריקה איננה אלכסונית, איננה סקלרית, סליחה. כן, אם אנחנו רושמים שנייה איך נראה x שלנו במקרה של ספירה, תטא ופי, אז אנחנו יודעים סינוס פי קוסינוס תטא, סינוס פי סינוס תטא וקוסינוס פי. תטא, סינוס פי קוסינוס תטא וכמובן קוסינוס פי. אפשר גם להפוך, שוב, לא כזה קריטי, לעשות את קודם כל אולי דווקא קוסינוס ואז סינוס, אנחנו לא מעדיפים דווקא קוסינוס ואז סינוס, בואו נשום אז קוסינוס ואז סינוס, לא כזה קריטי, אנחנו נשאיר סינוס. בכל מקרה, מה שבאתי להדגיש, זה לא עכשיו לדון בדקדוקי איפה רץ תטא ופי, ואז איך נראית הפרמטריזציה, אלא איך נראית התבנית היסודית הראשונה. אז אנחנו יודעים, משטח סיבוב, לוקחים את הסינוס, זה גם מהירות יחידה מהגל הזה, אז אפילו לא צריך לדאוג מהאיבר התחתון, האיבר התחתון שווה לאחת, וזה סינוס בריבוע. רווח קטן. אז הקורדינטות האלו הן לא, מה לעשות, הן לא איזוטרמיות, אבל בפרמטריזציה אחרת, אפשר למצוא פרמטריזציה אחרת שבה מטריצה סקלרית, כן, אפשר למצוא. עם זאת, יש לספירה פרמטריזציה איזוטרמית. הפרמטריזציה הזאת נקראת ההטלה הסטריאוגרפית. מה פחות או יותר היא עושה? דיברת על זה גם באיזשהו מובן אחר מעט במרוכבות, מי ששם אז יודע. לוקח את הכדור, כן? ומקפל אותו ככה מישור, ואז אם אני רוצה הפוך, אני מקפל את המישור חזרה לכדור. זה פחות או יותר מה שעושה ההטלה הזו. סימנתי אותה בחוברת ב-F, בחוברת באיזשהו שלב, יחסית בהתחלה של משטחים, כשמדברים על הפרמטריזציות, תבניות יסודיות, אז רוויתי עוד אחת שלישית של הספירה, מה שנקרא ההטלה המרכזית, לא לקחת את הכדור ולפרוס אותו למישור, אלא לקחת כדור, לשים מישור באמצע, ואז לפרוס חלק ככה וחלק ככה. נסתפק פה בהטלה הסטריאוגרפית, שוב, אני סימנתי אותה ב-F משום מה, אבל מה סימנתי אותה ב-X? אני לא יודע למעלה בדעתי, לפני אז 5 או משהו שנים, לא יודע שרשמתי שם F. איך נראית ההטלה הזאת? אז היא לא חמודה יותר מדי, היא גם כמובן לא נראית כמשטח סיבוב פה, אבל אם ממש רוצים, ואולי אמרתי בואו נעשה זה כתרגיל, אפשר לבדוק שהקורדינטות שלה הן באמת איזוטרמיות. אז יש פה שני U, שני V, ו-U בריבוע ועוד V בריבוע פחות אחד. תקווה שלא פספסתי כלום ולא טעיתי בכלום. שוב, אני לא רושם מפורשות מהו תחום המשתנים, כי זה לא מעניין אותנו פה בשלב הזה, כמו שאנחנו רואים בדרך כלל זה לא מעניין אותנו, אלא אם באנו לחשב אורך או שטח של תחום על המשטח או משהו כזה, אבל פה אנחנו יודעים שתטא ופי רצים בין 0 לבין פאי, או שוב, פי רץ בין, נקרא זה, מינוס פאי חלקי 2 לפאי חלקי 2, כדי לעשות חצי מעגל, ופה יו ווי רצים על כל 4 ריבוע. כאילו זה לקחת את המישור כולו, ואיכשהו לקפל אותו לספירה. בסדר? מה קורה בקוטב הצפוני וזה? שוב, בחוברת זה פשוט, יש שם נדון בהרחבה, על המושג הזה של הטלה אסטרוגרפית, ויש שם שוב דוגמה להטלה אחרת, נקראת גם הטלה מרכזית, שם דרך אגב המטריקה בכלל לא אלכסונית, אמרנו שבדרך כלל זה לא קורה, אבל הנה, שם יש דוגמה למצב שבו זה קורה. לא דחוף לי כרגע בדיוק איך עובדת גיאומטרית ההטלה אסטרוגרפית, למרות שאני מקווה שכם במחשב אני יכול לפתוח שנייה את הגוגל ולהראות לכם, זה יהיה נחמד. סטריאו,
graphic projection, שנייה אני אשתף את המסך, אני כבר רץ כבר מחפק לי. Stereographic propagation, כן, all right. יש פה, אני רוצה ציור יפה, לא סתם טקסט. יש פה משהו, ויקיפדיה יש מגוון דברים, אבל אף אחד מהם לא מסביע רצון. אני יודע, חפשו אולי בגוגל תמונות, שם עושים משהו יפה, משהו סביר. יש את התמונה הזאת, יש את ה... נו, זה התלה המרכזית, זו התלה אסטרוגרפית. טוב, יש פה איזו המחשה דו-ממדית, אני רוצה אבל תלת, והחזב אותי גוגל כרגע בתמונות, או שלא מצאתי משהו. הרעיון הוא כזה, אנחנו לוקחים כדור ומסתכלים על הקוטב הצפוני שלו ועל נקודה אחרת בקוטב הצפוני, שתי נקודות, מותחים קו בין הנקודות האלה וממשיכים אותו עד שהוא פוגע במישור שהכדור מונח עליו. לוקחים את הנקודה מהספירה ומעתיקים אותה לנקודה שבה פגע הקו הזה. יש פה, אני שנייה אשתף אתכם דוגמה, אבל ההטלה, מה שנקרא, המרכזית, ולא ה... זה? משהו לכולם קוראים היסטוריוגרפית, אבל אפשר לדבר על זה יותר. בינתיים הנקודה Z הזאת היא על הספירה, לאן אני שולח אותה על המישור? אני מסתכל על הקוטב הצפוני, מעביר קו בינו לבין הנקודה Z, וממשיך את הקו הזה עד שהוא פוגע במישור, ואז הנקודה Z גדול שעל הספירה הולכת לנקודה Z קטן, שנמצאת על המישור. שימו לב שאם רוצים לדייק, אז ההטלה הסטריאוגרפית, כשמה כן היא, מטילה את הספירה על המישור. הפונקציה שרשמנו ב-X היא יותר בכיוון של הפונקציה ההופכית שלה. זאת שמקפלת את המישור חזרה על הספירה ונותנת לנו פרמטריזציה שלה. אז אולי כדאי, אם כבר הזכרנו, כדאי לדייק, משהו, אני לא רוצה לחפור בזה לעומק, ההעתקה ההפוכה, או הפונקציה ההפוכה של ההטלה האסטרוגרפית. עכשיו, הטלה של ספירה בפרט זה משהו מאוד מאוד חשוב בקרטוגרפיה, כן, בהכנת מפות. הרי כדור הארץ הוא כדור, פחות או כפחות או יותר, קירוב מספיק טוב, הוא יותר ספירואיד, כמובן שהוא לא באמת כדור מושלם וגם לא אליפסואיד מושלם, יש כל מיני גבהים, ערים ויערות וזה, אבל הוא די דומה, מספיק דומה, בקירוב טוב לכדור, כדור מעט פחוס, וקו המשווה הרי יותר גדול מאשר אם תעשו את הקו של גריניץ' או משהו כזה, מסביב לכתבים, והמפות שאנחנו יכולים לצייר, הן בדרך כלל מישוריות. כן, כשמפות מצוירות על דף, הן מן הסתם הופכות למישוריות. עכשיו, הקומיות גאוס היא לא אותה קומיות גאוס, אין מה לעשות. כדור זה חיובי, כמו שדיברנו בתרגול הקודם, מישור זה אפס. מאבדים, חייבים לאבד משהו, כשמטילים, כלומר כשמציירים, כדור על מישור. מציירים מפה. עכשיו השאלה היא מה מאבדים. אפשר להחליט שמאבדים את הזוויות, כלומר שהזוויות בין הדברים לא נשמרים, אבל המרחקים איכשהו כן. ואפשר להחליט שמאבדים את המרחקים בין הדברים, אבל איכשהו הזוויות נשמרות. אז ההיטלים הנפוצים, לצייר מפות, ההיטל הנפוץ גם, כמובן הכל מוזכר בחוברת, לא חלק, לא חשוב מהחומר, כן, אבל דברים הזכרנו, אז כדאי לדבר שוב. אפשר להמחיש גיאומטר דברים חשובים, אני רוצה שנעשה את זה. ההיטל החשוב נקרא היטל מרקטור, איזשהו קרטוגרף פלמי, כבר לפני כמה מאות שנים, שלא אכפת לו ממרחקים, רק זוויות. אז היטל מרקטור גורם, נגיד למי שרחוק מהמרכז, נגיד אנטארקטיקה או משהו כזה, או קנדה, להיות ממש גדולות במפה המצוירת, למרות שהן לא באמת כאלה. יש היטלים נוספים, אבל אף אחד לא מושלם, כי מה לעשות, ספירה ומישור זה לא אותה קומיות גאוס, הם לא יכולים להיות מתוארים על ידי אותו ציור, אין מה לעשות. אז היטלים של הספירה זה משהו מאוד חשוב, עוד מימי קדם. כלומר, כבר אם תסתכלו, אפרופו, אמרנו, תסתכלנו טיפה בגוגל בתמונות, תסתכלו לערך של ויקיפדיה, אפילו בעברית, לא צריך להתפרע, של הטלה אסטרוגרפית, יש שם תמונות של כל מיני יוונים קדמונים, לא שלהם אורגינל, כן, ציורים שלהם כמובן,
עושים דברים עם הכדור, לוקחים כדור כאילו שקוף מול השמש, רואים לך קרניים מתפזרות, נסות להטיל אותו על המישור, כל מיני טריקים ושטיקים כאלה, זה היה מאוד חשוב להם, הם כבר ידעו שכדור הארץ הוא עגול, כל הכבוד להם בהקשר הזה, היום יש אנשים שפקפקים בזה, והם רצו לצייר אותו עד כמה שאפשר, כן, לפחות מה שהם הכירו מהעולם הישן, כי אלה מפה יחסית מדויקת, הם הבינו שזה לא כך אפשרי, אתה מאבד כמה וריאנטים גיאומטריים כשאתה עובר ממשטח עם K חיובי ל-K שווה 0, אבל מה שאני רוצה להגיד בשורה התחתונה, המושג של הטלה הוא בכל זאת מושג, כאילו הטלה ספציפית, אז הוא תמיד אפשר להטיל קבוצות על קבוצה אחרת, לראות מה מקבלים, מה לא מקבלים, היטל, לומדים את זה באלגברה ליניארית, באופן הכי כללי שיש, מי שלומד פוריה, אז גם חשוב, נראים את זה שוב פעם בפוריה, המחווה מכפלה פנימית של פונקציות, פתאום מטילים פונקציות אחת על השנייה, אבל ספציפית, גיאומטרית, להטיל ספירה על המישור, זה משהו מאוד חשוב, בהרבה תחומים, כי בכל זאת, אנחנו רוצים לתאר את כדור הארץ שהוא עגול, בספר, שספר הוא תמיד מישורי, הדפים שלו, אז אנחנו, כי יש את הספרים מגניבים שאתם פותחים, פתאום צריך לעצמו שטף ממד כזה של הילדים, בדרך כלל זה לא ככה, אז אנחנו צריכים לוותר על משהו, לבצע הטלה של כדור על מישור, ולכן הטלה סטרוגרפית היא אחת מהדוגמות הקלאסיות להטלה כזאת, היא משהו שמי שלמד קורס בגיאומטריה כדאי לדעתי שיקיר, לא חשוב, יש מצורה למבחן או משהו כזה. זה כן חשוב לדעתי לידע הכללי. ושוב, מי שרוצה להשאיר את עצמו אבל לא להתפרע עם שיטוט ויקיפדיה חסר תוחלת, יש בחוברת לכל הרחבות שלדעתי, אין הנחתום מעיף את גיסתו, מה שנקרא, אבל לדעתי נעשו בטוב טעם, כלומר לא חופר מדי, אבל כן מגרה את התיאבון. מה אני בא להגיד על ההטלה הסטרוגרפית הזאת? ההטלה הסטרוגרפית היא פרמטריזציה איזוטרמית, זה כבר אמרתי, זה נחמד. אבל בואו נעשה כתרגיל, סתם טיפה נגזור את הדברים, שלא נשכח גוזרים, נעשה את זה בידיים, נראה שהיא אכן כזו. נראה שההטלה בפרמטריזציה הזו, הקורדינטות אכן איזוטרמיות. בסדר? אז בואו נעשה תרגיל. נוכיח שהפרמטריזציה הזו אכן איזוטרמית. לפני שנפתור את התרגיל, יש שאלות על מה שאמרנו עכשיו? אוקיי, אז זה לא נעים, לא נורא, בואו נחשב את וקטורי הנגזרות. לא עלינו, אלו נגזרות של מנה. בואו נעשה את זה לאט לאט, אוקיי. אם אני רוצה לגזור את הדבר הזה, לא מתבייש. מעולם לא התביישתי לעשות דברים בכתב, עד היום אני כוחל מטריצות אחד ליד השנייה, לא אכפת לי לא להתבלבל. שני ה-U חלקי הדבר הזה, אני גוזר את זה לפי U. זה סימון עלוב קצת, הטאג הזה לעומת כל הסוגריים. אז יש לנו פעמיים, כפול המונה, לא, זה נקרא מחנה, נכון, יפה, הכל בחטא היום. טאק. פחות שני ה-U, כפול הנגזרת של המחנה, שזה שני U, חלקי המחנה בריבוע. וזה בעצם, תקנו אותי אם אני טועה כשפותחים את הסוגריים, שני V בריבוע מינוס שני U בריבוע סך הכל, כי זה שני U בריבוע פחות 4 U בריבוע, ועוד 2, חסר לי פה בריבוע. כך גוזרים. החיים שלנו, אין מה לעשות. תראו לכם כבר איזה חלליות היו לנו וזה, אם הנגזרת של F חלקי G הייתה F-tag חלקי G-tag. אבל מה לעשות? זה לא עובד ככה. כיוון שהדברים סימטריים, אני מרשה לעצמי לומר שאם יש למעלה שני V, לא, אבל אז גוזרים לפי U. הכל קשה, הכל קשה. אז מה קורה אם יש לנו שני V? בוא נעתיק את זה ונחליף את השני U בשני V. אז פה ברגע שלא מדובר על פונקציה האמת שהיא תכלס מנה, אני אוהב להציג אותה עם חזקה. כל אחד שיעשה מה שבא לו, אם כבר אז כבר מצגנו את זאת שלמעלה כמנה, בואו נציג גם את זאת שלמטה כמנה. אז הנגזרת של המונה זה 0, אני אעשה, והנגזרת של המחנה כפול המונה שזה 2 V, זה 2 U, חלקי המחנה בריבוע, וכמובן שאפשר לרשום את זה בתור מינוס 4 U כפול V. אז כל פעם שאתם צריכים לגזור דברים, תראו שאפשר, יכול היה להיות יותר גרוע, וכמו שאמרתי, יש גם פרמטריזציה שנקראת ההטלה המרכזית,
ששם המטריצה אפילו יוצאת לחסונית, אז לחשב שם נגיד את LIJ או משהו כזה, זה באמת סיפור. לפעמים צריך טיפה לגזור, אין מה לעשות, טיפה להכפיל וקטורית, להכפיל סקלרית, אבל הרבה פעמים אפשר להימנע מזה. גם אנו בעבר, ואני אמשיך לומר כמה שאפשר, שהתרגילים של המבחן בדרך כלל פרופסור קאץ אוהב מדי פעם כן להימנע מזה, להסתכל על המקרים המיוחדים שראינו פעם קודמת, של נקודה קריטית בדיוק, אז הגאוס שם, המטריצה שם היא בעצם ה-SEM, כמו שדיברנו, והראינו תרגיל במבחן, אבל ברמת העיקרון אי אפשר להתחמק מצד לגזור ולהכפיל, ופה זה לא נעים, לכן אני רק מסתכל על GAJ, ובזה מסתפק, לא מחשב פה עכשיו את LIJ או K או משהו כזה, בהינתן הפרמטריזציה הזו. ומה קורה אם גוזרים את האחרון? האחרון בכלל מחרבט. זה חלקי זה. בוא נעתיק אותו. רק נשים פה במונה את זה. אולי דווקא זה כי הוא גרוע, איכשהו יצמצם יפה. אם אני גוזר פה, יש לנו שני U כפול המחנה. מינוס שני U כפול המונה. כי שני U זה הנגזרת גם של המחנה וגם של המונה, חלקי המחנה בריבוע. לא, לא הצלחתי. לא נורא. אז מה נשאר פה? אחרי שהאבק שוקע, שני U ושני U סמסמים אחד את השני, שני UV ושני UV כנל, שני U מינוס מינוס, פלוס. אז יוצא לנו פה פלוס 4U, כמעט, כמעט, לא מתלוננים. רוב יתפתל, מי אנו שמתלוננה? ולכן בעצם, אם אני מסתכל על וקטור הנגזרות X1, יעני הנגזרות לפי U, אז אני יכול להוציא גורם משותף את כל הדבר הזה, המכנה הזה בריבוע, שוב, כולי תקווה ששום דבר לא יתפספס, אם כן, אז כמובן, תתקנו לי בהקדם. כפול מה נשאר? זה מה שנשאר, יש כזה שיר, יש לנו פה את זה, מינוס זה, וזה. תכף אפשר לעשות שתיים בחוץ, נכון? בוא נשים שתיים בחוץ. למה לא? עכשיו שאנחנו מוכרחים לגזור דברים מגעילים, אנחנו נוציא שתיים בחוץ, שנרגיש אדונים לגורלנו, אפשר לשים אותו בחוץ, מתאמי יפריע לנו לעשות את זה. באופן דומה, ועכשיו בואו נלך פה בזהירות, אבל לא בזהירות רבה, מכיוון שמדובר על משהו סימטרי ביחס ל-U ול-V, מרגיש לי שאם נחליף את התפקידים של U ו-V במונה, נקבל את הנגזרות של X2, אבל טיעונים כאלה הם תמיד טיעונים של נפנופי ידיים, צריך מעט להיזהר, מי שיכול לבדוק שאכן כך הוא, תבוא עליו הברכה. אנחנו כמובן יכולים בדיעבד לגלות שלא קיבלנו קורדינט איזוטרמיות, ואז לנחש שטעינו, אבל אני מניח שאני צודק כשאני עושה ככה, ושוב, מחליף את התפקידים של U ו-V, אז פה זה לא משנה כי זה סימטרי, ופה זה לא משנה כי זה סימטרי, פה במקום U רשמתי V, פה במקום V פחות U רשמנו U פחות V, בתקווה שזה באמת מה שקורה. עכשיו בואו נחשב את מקדמי המטריקה, אם כמובן למישהו יש שאלות על מה קורה פה ברמה הטכנית, איך גזרת, איך הכפלת, אז תשאלו, אל תתביישו, כנראה שיש בסוף שכמובן אני טועה ואתם חושדים בצדק, אז G1-1, זה x1 כפול x1, בואו נשום יפה עם הסוגריים המזובים. x1, x1, רגע מה, יש לנו בצ'אט משהו, הצ'אט כמו תמיד לא נפתח כשאני משתף מסך, אז מי שרשם בצ'אט משהו, תסתכל אחרי זה. זה לא וקטור הנגזרות. מה זה? יש כאן טעות. יש כאן טעות בוקטור, ה-x2 זה לא נכון. אז מה ה-x2? המינוס שתי UB הראשון. מינוס שני הביאו הראשון? אוקיי. עד לפה חשב. אז בואו נחשב, אז אין ברירה, אין ברירה. עכשיו אתה נכון, אז אין. אז באופן דומה, אין מה לעשות. חשבנו שהצלות זה הפתרון, אבל מסתבר שהיא אף פעם לא. אנחנו צריכים לגזור את זה, נכון, להחליף גם את הסדר. אבל בוא, אם כבר בוא נגזים, אם כבר פעם אחת נכוונו ברותחין, אז נעשה פוגה מלגלידה, אנחנו צריכים לגזור את זה לפי V, כן, הגיוני, עכשיו גם יש שני U במכנה, אבל לא, עכשיו אני לא מוותר לעצמי, זה יהיה שווה לזה, כפעם אני גוזר לפי V, וזה יהיה שווה לזה,
שיש שם איזשהו, הטיעון של ההחלפה איפשהו נכון, אם עושים אותו נכון, כן? זה לא מובן בעליו. הנגזרת של זה לפי V, הפעם תראה באמת כמו מה שקורה שם בשורה הראשונה דווקא, כי יש לנו כאן כן נגזרת של מנה האורגינל, 2 שזה נגזרת של המונה כפול המכנה, פחות הנגזרת של המכנה שזה 2V כפול המונה שזה 2V, וזה ייתן לנו את מה שקורה פה, אבל V ו-U מחליפים תפקידים, 2U בריבוע פחות 2V בריבוע, והשלישי ייראה אותו דבר, אבל שוב, U ו-V מחליפים תפקידים, מה אכפת לי בליקס, אני לא משלם מחיר על עוד שורות, אני לא משלם שכירות על עמודים ב-PDF, אז יש לנו פה הנגזרת זה V, וגם פה זה V, ובסך הכל מי שלא מתאפס זה 4 פעמים V, ולכן וקטור הנגזרות, אני יכול באמת להוציא את זה החוצה, אבל אלו מחליפים את תפקידיהם, כלומר באמת כמו שאמרו יפה, זה מינוס 2UV, פסיק, U בריבוע מינוס V בריבוע ועוד 1, פסיק, 4V, לא, 2V, כבר רוצינו 2 חוץ. אז עכשיו בואו נחשב, אחרי שעשינו ככה יפה, את התיקון, את מקדמי המטריקה, להכפיל את זה לאחד בשני, זה שם יעזור, זה כפול זה, זה 4 חלקי זה ברביעית, ארבע חלקי זה ברביעית, לא 24, זה עוד לא קרה, אבל ברביעית, כפול, לא עלינו, זה כפול זה בריבוע, צריך פה עוד סוגרן, ועוד, זה כפול, כפול עצמו, שזה 4 U בריבוע V בריבוע, ועוד, זה כפול עצמו, שזה 4 U בריבוע. אוקיי, לא נעים, לא נורא, לא ילדים, איך אתם אוהבים לפתוח סוגריים כאלה? יודעים? אפשר לעשות את זה עם המולטינום, אתה בטוחה עצמם אחד מדבר עליו מתישהו? אולי בהסתברות? אולי בבדידה? על המולטינום של ניוטון? איך פותחים סוגריים כאלה שיש בהם יותר מכמה מחוברים, כמובן שיש את ה... אני לא קורא לזה טריק אפילו, בהחלט לגיטימי, פשוט לרשום את זה אחד ליד השני, ואז לרשום את כל המוכפלים שיוצאים, וזה בסדר גמור, ויוצאים בסך הכל 6, כן, כי זה 3 כפול 3, זה לא, זה סך הכל 9, סליחה, אמרתי כאן, אני עוד יודע, 3 כפול 3 זה 9, אז יש כאן V ברביעית, אני עושה את זה בראש, אין לי בעיה, לא מתבייש, V ברביעית פחות U בריבוע, פחות 2 U בריבוע V בריבוע, ועוד 1 ועוד U ברביעית, פחות 2 U בריבוע, ועוד 2 V בריבוע. שוב, נכפיל אותם כאילו אחד בשני, נסו לעשות שנייה בראש, V בריבוע פחות U בריבוע ועוד 1, כפול V בריבוע פחות U בריבוע ועוד 1, אולי אני כבר גיבור, בטח אחרי שכבר נכוונו בשטויות שלי, כשאני עושה את זה בראש, אבל אני מניח שמה שקרה פה הוא סוג של מסתדר, ויש כאן פלוס 4 U בריבוע V בריבוע, חודה, פלוס 4 U בריבוע, טוב, זאת אומרת, כמו שמה שקרה פה זה אכן נוח, תרשום 4 U בריבוע, מה הסיפור? הדברים פה מעט מסדרים אחד את השני, אבל מעט איכותי, כלומר המינוס 2 U בריבוע, V בריבוע ועוד ה-4 הופך בסך הכל לפלוס 2, והמינוס 2 U בריבוע ועוד 4 U בריבוע הופך בסך הכל לפלוס 2, ואז את זה אני באמת יכול לסגור חזרה בסוגריים, זה U בריבוע ועוד V בריבוע ועוד 1, כל זה בריבוע. כלומר יש לנו כאן, ייכנס לי בשורה, כן, ייכנס לי, יש לנו את זה, צריך לבוא, אם באים משמאל לימין, אז הוא מעתיק אותו טוב מאשר באים ימין לשמאל, אז שוב, הסוגריים האלה אפשר לסגור אותם בחזרה, ולקבל
דבר שכזה, פלוס אחד פה, וזה באמת דבר אחד מתוך שלושה צריך לחשב, ארבע חלקי יו בריבוע ועוד בי בריבוע ועוד אחד בריבוע. לא, לא, זה בריבוע פה. זה המקדם G11 שלנו. שוב, G11 לא מרמז על כלום. אנחנו צריכים להסביר למה G12 ו-G21 הם אפסים, ולמה G22 שווה ל-G11. אחרי שנראה את זה, נוכל באמת לומר בפה מלא שהקואורדינטות הן איזוטריות. שאלות על מה שיש לנו פה, הערות, תראו שלא פספסתי שום דבר. בחוברת אני מקווה שרשומה תשובה נכונה, שעסקת שם לראות אם אני צודק. השלב הבא שלנו הוא החישוב של G12 ו-G21, פה כולנו מחזיקים אצבעות שהם יצאו אפסים, להכפיל זה בזה את X1 ו-X2, שוב, הכל אצלנו בוודאי ובוודאי, דובר על מכפלה סקלרית, מתחלף, לא צריך לחשב פעמיים את אלו. אז אם אני אכפיל אותם אחד בשני, שוב פעם יש את זה בחוץ, יותר נכון את זה בחוץ. בואו נראה האם מה שקורה בתוך הוקטור בהחלט ייתן לנו 0. אז בתוך הוקטור אני מכפיל x2 ו-x1, יש לי את זה כפול מינוס 2 uv. זה כלומר מינוס 2 uv כפול זה. ויש לנו מינוס 2 uv מ-x1 כפול זה מ-x2. ועוד 2u כפול 2v. מקווה שזה ייכנס בשורה אחת. אני לא בטוח שזה ייכנס בשורה אחת, אבל אני אקפל אחרי זה ונראה. וכן, באמת הדברים פה מצטמצמים להם יפה. יש לנו את החמוד הזה. אם אני פותח פה את הסוגריים, אז מינוס 2uv כפול v בריבוע, מינוס 2uv כפול מינוס v בריבוע, מבטלים זה את זה. מינוס 2uv כפול מינוס u בריבוע, מינוס 2uv כפול u בריבוע, מבטלים זה את זה. מה נשאר? שאלנו מינוס 2uv. מינוס 2uv פלוס 4uv, והוק המנוח, זה באמת 0. זה מה שקיבלנו פה, שאפשר כבר לעשות את השלב שבו פותחים מפורשות הסוגריים, ואז רואים שהדברים מבטלים זה את זה. ואחרון חביב, זה היה מעניין, זה G22, בואו נחזיק לו אצבעות שיהיה שווה ל-G11, אז תיק את זה פה ככה, יפה, שום 22, כמו שאולי יותר מהגבר לרשום את זה מחדש, במקום להתיק את זה. אז מה קורה פה? מה קורה פה, מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו מכפילים את שני אלו זה בזה, שוב יש לי כאן רביעי ברביעית, בואו נתיק את זה מפה שנייה, כי זה די דומה סך הכל, אבל לא עד הסוף. מה ההבדל? ההבדל נמצא בשני מקומות. פה זה לא U אלא V, ופה זה לא V מינוס U, אלא U מינוס V. אבל אז החישוב הוא באמת כנראה, בואו נקווה, נחזיק את האצבעות, אותו חישוב כמו שקורה כאן, רק באמת להחליף מעט את תפקידיהם של U ושל V, כלומר פה יהיה לנו מינוס 2V בריבוע, ופה יהיה לנו פלוס 4V בריבוע, ואז שנוכל להעתיק את השורה הזו, נוכל לרשום אותה בשינויים קלים. אין מה לשנות פה, פה זה אותו דבר באמת כבר, ממש אותו אחד. כן, כל הכבוד. לא, זה אמרנו צריך לשני U, עכשיו זה הגיוני. ה-U וה-V אמרנו, יחליפו תפקידים, אבל ברוב העבודה פה זה לא משנה, רוב הדברים פה מסימטריים, U בריבוע ועוד V בריבוע, U ברביעית ועוד U ברביעית, לא באמת משתנים והם זהים, ואז באמת מקבלים פה את זה. וברוך השם, מה קיבלנו פה בשורה התחתונה? סך הכל, אלא באמת, המטריקה שלנו, אפילו לשאול את זה ואמרנו כמטריקה, ככה זה גם בסדר, אפשר גם לשאול כמטריצה, באמת שווה לדבר הזה כפול מטריצת היחידה, היא באמת סקלרית. הגורם הזה, F, שימו לב שראיתם שצריך פה משהו בריבוע, זה בכלל אפשר
להתפרע ולרשום שה-F שלנו זה הפונקציה בלי הבריבוע, אפשר לקרוא לו גורם קונפורמי או משהו כזה, אולי עוד מעט נדבר עליו בנפרד, אבל אולי לא, תכף נראה. כאשר ה-F בסימונים שלנו, 2 חלקי U בריבוע ועוד V בריבוע ועוד. זה מאוד טכני, וכמו שאתם רואים, זה לא היה כזה פשוט. כי המטריקה פה, סליחה, הפרמטריזציה פה היא מעט מורכבת. מה לעשות, אין איך לסבן זאת, אבל הצלחנו, תוך כדי טעויות, אין סיפור מצלח, בלי קצת דרמה, קצת כשלים בדרך, אף אחד לא מעניין אותו סיפור מושלם, משעמם. קיבלנו כאן מטריקה שהקואורדינטות שלהן באמת איזוטריות. שאלות על התרגיל הזה, חברים? אוקיי. אז איך קואורדינטות כאלו, איזוטרמיות, מאפשרות לי לחשב שהמשטח הוא מינימלי? יש לנו משפט. שאלת שאלה, אז בקואורדינטות איזוטרמיות אפשר לבדוק האם h שווה 0 לפי המשפט הבא. משפט נקודתיים קו מתחת, משפט נחמד, אם יש לנו פרמטריזציה איזוטרמית עם פונקציה f, בסדר, אז תהי x פרמטריזציה איזוטרמית עם גורם f, כלומר ה-gij ו-f בריבוע כפול דלתא ij, אז מתקיים השוויון המעניין הבא, אני רוצה דלתא, לא נבלה, לא גרדיאנט, אלא לפלסיאן של הפרמטריזציה x, הלפלסיאן של הפרמטריזציה x שווה ליצור המעניין הבא, מינוס 2, f בריבוע, h כפול n, כשזה הנורמל. אז אפשר, רוצים למצוא מפה איכשהו את h, כן, אם כופלים הכל ב-n או משהו כזה, ואז מחלקים ב-f בריבוע, כן, זה וקטור, תכף נזכיר שנייה מה זה, וזה וקטור, כל אלה סקלרים. אז אפשר לחשוב את זה כעל דרך למצוא את h, להכפיל ב-n, ו-n כפול n זה 1, ואז להישאר עם זה כפול n, חלקי מינוס 2f בריבוע שווה h. כן, אפשר לרשום ש-h זה מינוס 1 חלקי 2f בריבוע כפול המכפלה של דלתא x פסיק n. אנחנו נסתפק וכך ש-h שווה 0, אם ורק אם הדלתא שווה 0. עכשיו, מה זה הדלתא הזו? אז דלתא x, מישהו אולי עושה פיזיקה או לא יודע על זה, היא על הפלסיאן, זה משהו מאוד בסיסי סך הכל במתמטיקה. לפלסיאן זה הסכום של הנגזרות השניות. אנחנו יודעים שאצלנו מדובר בסכום של וקטורים, אז גם הוא יהיה וקטור. בסדר, הלפלסיאן זה סכום וקטורי הנגזרות השניות לפי אותו משתנה, אני לא מחבר x, u, v, x זה, אלא במקרה שלנו הלפלסיאן זה x1,1 ועוד x2,2, שים לב שזה וקטור, בסדר? פונקציות שלנו הן פונקציות וקטוריות, הולכות מ-R2 ל-R3, כאילו, מתת קבוצה בדרך כלל של R2 ל-R3, אז גם על הפלסיאן שלהם זה וקטור. אנחנו צריכים לבדוק שהקומיוט היא 0, אם הפרמטריזציה היא איזוטרמית, אני יכול לבדוק במקום לחשב את הקומיוט, שזה H, שזה לוקח זמן, לחשב את הלפלסיאן, שזה לא לוקח קצת פחות, כלומר להסתפק בני בוויקטוריה נגזרות השניות, שווה אחת מהדרכים הטכניות בכל מקרה צריך אותן, וצריך לחשב נורמל,
ובמקום, לא רוצים לגזרות שניות, צריך לגזור אותה נורמל בתמורה, שוב, בדרכים שראינו בשני הטריולים האחרונים לחישוב ה-LIJ, הווינגרפן, עכשיו אנחנו לא צריכים את זה. זה עובד, שוב, רק שהפרמטריזציה היא איזוטרמית. אם היא כזו, אנחנו יכולים להסתפק ולבדוק האם דלטא X שווה X. אז הדוגמה הקלאסית, גם שאני בחובר, זו דוגמה של קטנואיד, כמשטח סיבוב של פונקציה היפרבולית. אני מאמין שזה היה בהרצאה, פרופסור קץ בזמנו לקח את זה מהחוברת שלי, ואמר שיעשה את זה בהרצאה, אם לא עשית, תקנו אותי. אם כן, אז אפשר לעשות דוגמה נוספת, ברוך שבחוברת שעושים דוגמאות כדי לעשות יותר מאחת. אז שוב, הקטנואיד כמשטח סיבוב של קוסינוס היפרבולי, הוא בהחלט דוגמה קלאסית לזה. אפשר להסתכל על הספירה שלנו, על הפרמטריזציה הזאת, ולראות שה-H איננה 0, אנחנו הדגשנו את זה שוב, בתרגיל שעשינו בפעם הקודמת, קודם כל מתמטית, ואז כמובן המשכנו את זה גיאומטרית, אמרנו את זה גם היום, הזכרת את זה גם בהתחלה, אם H זה 0, אז ה-K חייבת להיות אי חיובית, קטנה שווה 0. ספירה זה K חיובית, ספירה לעולם לא תהיה משטח מינימלי, באף נקודה, לא משנה איך מסתכלים על זה, הרי דברים פה הם מקומיים סך הכל, הדבר כל מקומי, אז אם רוצים אפשר לבדוק על הספירה, ולראות שהיא לא, והיה לי שמלא, לגזור את זה עוד פעם לא בא לי, למרות שזה, אם כבר גזרנו פעם אחת, אז מה זה לגזור פעם שנייה? עוד נגזרת של מנה, ואז פשוט לראות שהסכום הוא לא אפס, אז בהחלט אפשר להדגים את זה על הספירה שלנו, אבל בואו נעשה את זה על משטח אחר, שוב, אני לא עושה את זה על קטנואיד, אני מניח שזה היה בהרצאה, לא הסתכלתי לעומק על סרטוני ההרצאה, גם שנה שעברה, אולי יש איזשהו הבדל מסוים בינם לבין מה שקורה בהרצאות בשנה הנוכחית. כמובן שאפשר להסתכל בחוברת, בחוברת של הכל, שוב, אני רוצה להדגיש, החוברת זה לא כאילו חלק מהלמידה. מה שבאים לפה, רואים, מסתפקים, זה אחלה. מי שרוצה להשאיר את עצמו להרחיב, יכול להסתכל לשם. אז אנחנו נסתכל על המשטח הבא. אני מקווה שהוא באמת כזה, מקווה שהקורדינט שלו איזוטרמיות ואני לא פספס, אז בואו שנייה נראה את זה. המשטח הזה נקרא משטח אנפר. איזשהו מתמטיקאי, וואלה, לא זוכר אפילו מי זה, אז בואו שאני אסתכל בחוברת, גם מי שראה, יש בסוף שמות של כולם, ככה, אז אם לא זוכר מי זה אני יכול להסתכל, אבל מכיוון שאנחנו פה על המחשב ביחד, אפשר בהחלט שנייה להסתכל על מה זה משטח אנפר, אז שנייה. עכשיו אני רואה את הצ'אט. אוקיי, עכשיו מישהו העיר שלא נראה לו זה נכון, כנראה דובר על התרגיל שעה של טעות. פלופ, הנה. טוב, זה מה שראינו מקודם. אז בואו נקרא לזה, יחודה. אנפר סרפייס. אני יפה, מכיר אותו. כמו שאתה רואים, איזשהו מין מחרבת כזה שחותך את עצמו. משהו כזה, טיפה טריפי. אבל, יש פה גם את הפער המצד שלו, מאוד נכון, יש פה אנימציה. זה מגניב, שלא כמסתובב, תנסו לעשות קיפולי נייר שמתארים אותו ככה, H שלו, כמו שאתם רואים, זה 0, אנחנו כמובן נעשה את זה עכשיו כתרגיל, מי זה היה אנפר? רשום פה, כן, אלפרד אנפר, שוב, גם רשום גם בחוברת, אין אפילו תמונה שלו, מסכן, לא כזה חשוב, אולי בחוברת כן שמתי תמונה, כי חיפשתי את השם שלו בגוגל, ואז יצאה התמונה שלו, כמובן שזה יכול להיות שזה לא התמונה שלו, אלא של אלפרד אנפר אחר, אבל הנה זה. שמחתי על זה, זו התמונה כנראה שגם שמתי שם בחוברת, או שמתי את זאת, סליחה נראה לי, הזיכרוני, שהיה יותר צעיר, אבל דווקא זה יותר מרשים. נראה אותו איש? לא יודע. קיצור, בואו נסתכל על התרגיל הזה, על המשטח שלו, ונוכח שהוא מינימלי. עכשיו אפשר לעשות את זה עם כל הדרכים שראינו, אני רוצה לעשות את זה עם הדרך של המשפט, בואו נראה שהקורדינטות הן איזוטרמיות, ומשם נתגלגל. אז הוכיחו שמשטח אנפר הנתון על ידי הפרמטריזציה XUV שווה ל... בואו טיפה נראה, שכולם נראה את זה שווה ל-U פחות U בשלישית חלקי 3 ועוד U ב-V בריבוע, אוקיי ועוד U, V בריבוע, ושאני לא... א', טעיתי כשהעתקתי לחוברת, ב', פרויקט שאני מעתיק עכשיו, V פחות V בשלישית חלקי 3. פסיק. V ועוד U בריבוע,
ועוד V ו-U בריבוע, סליחה, ו-U בריבוע פחות V בריבוע. זו הפרמטריזציה שלנו, הוא משטח מינימלי. שוב, אפשר לחזור, להסתכל כל אחד בזמנו הפנוי, על האנימציה הזאת שיש שם בוויקיפדיה, משטח הנפר במבט מסתובב, ולראות איך הוא נראה, זה מוזר הייצור הזה. אבל אנחנו, כמו שאנחנו עושים מגיל מאוד צעיר במתמטיקה, משתמשים באותיות ומספרים, כדי לנטרל כל בעיה גיאומטרית שקשה לנו לדמיין אותה, אז גם פה. שוב, אני רוצה לעשות את זה עם המשפט האחרון שלנו, להראות שיש לי פה עת ביד, להראות שהמשטח הוא איזוטרמי, קורדינטות כלומר איזוטרמיות, ואז להשתמש בזה. בחובר, דרך אגב, יש דווקא אם אני לא טועה פתרון של, זה תרגיל נוסף, כאילו, זה פתרונות באים אחרי, אז אני רוצה להגיד עכשיו, פתרון הכלל תרגיל, אז זה לא בטוח, לא רוצה להגיד סתם, אבל נראה לי שהפתרון שם דווקא לא משתמש בזה, אלא מחשב באחד מהשיטות שראינו כבר. נראה לי עם ה-LIJ למטה. אז מה קורה פה? נראה, ראשית, נראה שהפרמטריזציה איזוטרמית. מה עם וקטורי הנגזרות? פעם אין פה מנה, זה פחות נורא, איך זה נראה מימד ראשון. 1 פחות U בריבוע ועוד V בריבוע. 2 U V, אני גוזר לפי U, כן? זה 2 U. וואלה, אפילו, אם מכניסים את שניהם בשורה אחת, מה, אם אפשר בכלל להתלונן, בוא נקרא לי X1, אנחנו אוהבים לו X U. ו-X2, נגזור לפי V, זה 2 U V, 1 פחות V בריבוע, ועוד U בריבוע, פסיק מינוס 2 V. כן, תראו שאני לא מחרטט שאני מושם את זה. אז בואו נחשב את מקדמי המטריקה. אז מקדמי המטריקה הם X1 כפול X1, לאט לאט בואו נחשב, בואו נעד לך ש... לא התקתי את הכל כבר מלמעלה, לא נורא. X1 כפול X1, בואו נחזה מה יוצא. אז יש לנו פה 1 מינוס U בריבוע ועוד V בריבוע בריבוע, שוב פעם מה יצור המעצבן הזה, ועוד 4 U בריבוע V בריבוע, ועוד 4 U בריבוע, וואלה אנחנו חישבנו את היצור הזה מקודם, זה זה. נכון? לא, זה עם V. זה זה. או שנייה, נעתיק אותו זה ליד זה, ונראה שאכן כך הוא. לא. זה זה? כן, זה זה. V בריבוע פחות U בריבוע, ועוד אחד. V בריבוע פחות U בריבוע, ועוד אחד, ועוד 4 U בריבוע, V בריבוע, ועוד 4 U בריבוע. כן, אז זה בדיוק כזה. אז כפי שראינו מקודם, אני יכול לרשום ישר למה זה שווה. זה שווה לדבר הזה. את החישוב המפורש ראינו בתרגיל הקודם, זה יפה, קצת אותו דבר, תמיד לא מבין. כמו כן, G1-2 שווה G2-1, זה המכפלה של וקטורי נגזרות שונים זה מזה. פה אנחנו צריכים להחזיק אצבעות, לראות שיוצא 0. עושה תפילה חרישית, יש לנו כאן, תיכנס לשורה אחת, כבר מחר בת הזה, בוא נראה שורה. שוב, על שורות בליקס אנחנו לא משלמים. 1 מינוס U בריבוע ועוד V בריבוע כפול 2 UV ועוד 2 UV כפול 1 מינוס V בריבוע ועוד U בריבוע. זה גם מינוס... כמו שהיה קודם. מה זה? זה גם כמו שהיה קודם. כן, שם אבל דווקא זה היה פלוס ופה היה מינוס אם אני לא טועה, או שממש אותו דבר כמו קודם. אני חושב שכן, לא דווקא היה... בואו נבחן, ואם כן אז גם נרשום פה ישר, איפה הוא? הנה הוא? לא, הנה הוא? לא, הנה? לא, אתה רואה פה זה היה כאילו פלוס, ואלה היו מינוס. אבל כן, זאת אומרת אחד פשוט עם מינוס בחוץ, בואו נגיד שאפס ומינוס אפס, חודים שזה אותו דבר, אז בהחלט יוצא כאן אפס, אבל בכלל לא עלה בדעתי שיש קשר, כאילו, לא יודע אם יש קשר בין הדברים, שני המשטחים הרי הם משטחים שונים מאוד, ספירה והמשטח המוזר הזה, אבל מסתבר שפחות החישובים הטכניים איכשהו דומים זה לזה, לא מתלוננים, אז גם
אנחנו צריכים את G22 שלנו, ובו אנחנו מקווים שיצא את אותו הדבר, כמו שיוצא לנו, כמו שיצא לנו כבר הדבר, ב-G11, אז מה זה G22 אצלנו? X2 כפול X2 זה 4U בריבוע, איך עוד? 4U בריבוע, V בריבוע, ועוד 1 מינוס V בריבוע ועוד U בריבוע בריבוע, ועוד 4V בריבוע, וזה כן נראה לי יוצא בדיוק כמו שקורה כאן, כן, 4V בריבוע ועוד 4U בריבוע, V בריבוע ועוד הדבר הזה, ושוב, לפי הסעיף הקודם, בהחלט מקבלים את הסוגר הזה פה. והפרמטריזציה אכן איזוטרמית. G-I-J זה F בריבוע כפול דלתא I-J. כאשר F שלנו... זה הנחה שוב, שלא פספסתי כלום, שזה הנחה לא מובנת מלאה. זה U בריבוע ועוד B בריבוע ועוד אחד. שימו לב שלנוסחה הזו אבל, לא דחוף לדעת מה זה F, רק מה זה F בריבוע. בהמשך נראה שאולי כן קריטי לדעת דווקא מה זה F, למרות שאם יקריב, זה לא מתמטית קשה. יש לכם F בריבוע, מוסיף שורף, רואים מה זה F. אבל לפעמים צריך את ה-F עצמה ולא את ה-F בריבוע, אז לכן מלכתחילה קוראים לזה F בריבוע. עכשיו מלכתחילה לקרוא לזה F, ואז שימו לב שורש, כן, זה הסימון המקובל. ולכן אנחנו יכולים להשתמש במשפט שלנו. שימו לב שוב שהמשפט, גם תחתי לרשום את זה פה, בחובר לא נכת תחתי לרשום את זה, תכלס מאפשר לחשב את ה-H key. אבל אם כבר מחשבים נגזרות שניות, שזה הלפלסיאן, ומחשבים את הנורמל, אז אנחנו כבר לא כך רחוקים ברמה הטכנית מהדברים שכבר עשינו. יש לכם כבר את הנורמל, יש לכם כבר נגזרות שניות, תחשבו את ה-LIJ ויאללה, תמצאו כבר. אבל אפשר להשתמש בזה. כלומר, גם כשהמשטח הוא לא מינימלי, אפשר בהחלט לרשום את זה ככה. התנאי למשפט הזה הוא קורדינט איזוטרמיות, לא מינימליות של המשטח. ולכן, זה משהו יותר כללי ממה שאנחנו רוצים. לעשות כשאנחנו משתמשים בו, אנחנו משתמשים בו נטו רק בשביל הסיפור הזה של המינימליות של המשטח, נוכל להשתמש במשפט שהצגנו, נחשב את הלפלסיאן של הפרמטריזציה, לשם כך נחשב את וקטורי הנגזרות השניות, אבל לא את כולם, לא צריך את ה-X1-2, צריך את X1-1 ואת X2-2, אז מה זה X1-1? לגזור את זה שוב פעם לפי U. תקלו אותי אם אני טועה, זה מינוס 2U, 2V, 2, ולגזור את זה לפי V, זה 2U, מינוס 2V, מינוס 2. מבורך. הסכום שלהם זה 0, ולכן גם הקמומיות הממוצעת היא 0, לכן המשטח הוא מינימלי. או כמה נוח. נוח. אז שוב, הדגשתי, שימו לב רק ל... זה לא אותו 0 פה, כן? זה סקלר, זה מספר, וזה וקטור. בשלב שבו אנחנו לא תורכים, לא מופיע לנו סימונים האלה, כן, האפס זה אפס, מה אכפת לי אם זה מטריצה או פולינום או וקטור, אפס. אבל כן, זה כדאי מפעם לשים לב לתפקידים של כל יצור פה. זה חשוב כשהפרופסור קאס מדי פעם שואל שאלות, כמו שאנחנו רואים מדי פעם, ושמים גם בתרגיל הבית מדי פעם. בתרגיל הבית האחרונים שמתי לכם כמה שאלות כאלה של משחק עם אינדקסים, אמרתי לכם, זה ניקח מתשע"ח, לא יודע אם זה מופיע בחוברת, או פחות לא באופן מסודר. תסתכלו שם בתשע"ח. מי שרוצה לראות את הפתרון. כמה תרגילים כאלה עם משחקים של אינדקסים, אמרנו פרופסור קאט מאוד אוהב את זה. אז חשוב, כשמשחקים עם האינדקסים, לדעת מי זה וקטור ומי זה סקלר, או מי אפשר להוציא החוצה, מי אסור להוציא החוצה. לא יודע, LIJ זה סקלר, זה פאו מטריצה, NJ או XIJ זה וקטור, נגזרות של הנורמל או של הפרמטריזציה. אז כל מי זה חמודי,
עם הטייטל שלו, צריך לראות שהדברים מסתדרים, הערה שמדי פעם צריך להעיר על הדברים שלנו, יש פה הרבה אותיות, ברוך השם, לא חסר אותיות, מסקלר, מווקטור, חוזר למשפט המחץ האחרון בשאלה שלנו, ולכן, כפי שהסברנו, נקבל שגם h שווה 0, כלומר משטח אנפר הוא אכן משטח מינימלי. וזה נחמד, זה יחסית קצר. פשוט, מה היתרון הגיאומטרי, מה המותר הגיאומטרי של המשטח המינימלי על פני הבהמות הלא מינימליות, אז אנחנו כבר הסברנו בעריכות בתרגול הקודם. שאלות על התרגיל הזה, חברים? אוקיי, אז בדפתא, כי בתרגילים נוספים על הנושא הזה בחוברת, יש עוד שלושה משטחים, חוץ מהמשטח הזה של אנפר, נראה לי מספיק מה שעשינו עכשיו, כי בסדר, זה מאוד טכני, ויש פה עוד משטח שבו לא עשיתי מפורשות, כי זה מזעזע, אבל שרשמתי, אני מקווה שאני צודק בדבריי, שהקואורדינטות הן איזוטרמיות, נקרא משטח הנברג, שזה מזעזע, כל רכיב פה זה מכפלה של טריגו עם היפרבולית, סכום של כאלה, אז זה משהו ש... ודאי שאני לא רוצה לעשות פה, ויש שם עוד שני משטחים שבכלל לא בטוח שהם כאלו, ואני צריך לחשב את זה ידנית. יש פה אחד שבכלל טרחתי לעשות, רוב שזה היה מגעיל. משטח שנקרא משטח בור. הקוסינוס יהיו בחזקת 1.5 כפול קוסינוס של 1.5 V, זה עזע. אז לא צריך להתפרע. אני גם לא אשים לכם אסטרגיל בית, כמובן, דברים זעזעים כאלה. יש פה משטח שנראה לי גם פרופסור קאס שם בדיעבד, אחרי שאני שמתי אצלו גם בחוברת, המשטח שנקרא משטח שרק, זה השם שלו, מה אני אעשה? משטח שרק, ובו אני חושב שאפשר להראות שהוא יותר מי, למרות שאני לא בטוח מה שאני אומר. לא, הוא לא. טוב, אז אפשר להתקדם לדעתי אחרי הנושא הזה של משטח מינימלי וקואורדינטות איזוטרמיות, הסברנו פה יפה. יש שאלות על מה שאמרנו עכשיו? אוקיי. אז אמרנו בפעם הקודמת שננסה לתת קצת אינטואיציה גיאומטרית, ואולי, לא יודע אם היום נספיק, אולי כבר פעם הבאה, אינטואיציה גיאומטרית למה זה התחומיות הראשיות, כן? פרינסיפל, או פרינסיפל, כן, קוראים לזה, פרינסיפל קורבטרס, בעברית אין מילה ברבים, דיברנו על זה גם פעם קודמת, למילה עקומיות, לא יודע איך אפשר לומר את זה, אז אני רוצה שנייה שנזכיר את זה חזרה, תזכורת על דברים שכבר אמרנו פעם קודמת, תזכורת, הערכים העצמיים של המטריצה המייצגת של העתיקת ויינגרטן, לפי הבסיס הסטנדרטי של המישור המשיק, שזה LIJ, שמסומנים K1 וK2, לא K גדול, לא K קטן, הם העקמומיות ל... כל אחד מהערכים העצמיים, אני אנסה לתפק על הפער בעברית, כל אחד מהערכים העצמיים נקרא עקמומיות ראשית. יש משמעות גיאומטרית גם לווקטור העצמי ולדברים נוספים, אבל פה אני רק רוצה לדבר על העקמומיות הראשית, כל אחד פה והסיפור שלה. בשורה התחתונה מה הן מתארות? העקמומיות האלו מתארות את העקמומיות של העקומות גיאודזיות על המשטח שלנו. אם רוצים טיפה לדייק יותר, אז הן מתארות כאילו איך ה... נסך את זה שנייה תפתח, בסדר? אז אינטואיטיבית, הן מתארות העקומות, עקמומיות של עקומות גיאודזיות על המשטח
בנקודה הזאת, שוב, תשכחו, אל תשכחו, סליחה כמובן, שהכל מקומי פה. כן, בינתן נקודה, אני אומר, וואלה, ה-K נראית ככה, זה משטח דומה לכזה וכזה, כמו שראינו בפעם הקודמת, ה-H נראית ככה, זה משטח אולי נראה פה דומה למינימלי, לא מינימלי, שימו לב שמינימלי אמרנו זה שה-H שמה לאפס תמיד, ואני אומר, הקומות הגיאודזיות באזור הזה, הן נראות ככה, למשל, אני מסתכל על נקודה שנראית מקומית כמו כדור, ה-K שם חיובית, אז הקומות האלה, שאו שתיהן חיוביות או שתיהן שליליות, נראות כמו קווים גיאודזיים של כדור, כמו מעגלים גדולים. כמובן הכל מקומית, ואם זה ישר, אז אחד מהן היא קו ישר. ואם זה היפרבולי, אז כלומר אחד שלילי ואחד חיובי, כדי שבסך הכל הדטרמיננטה שזה K, זה מכפלה שלהם תהיה שלילית, אז אחד משהו בכמות חיובית, אחד בכמות שלילית. שימו לב שלא הגדרנו מפורשות, אמרנו את זה בתרגול 5, אולי אפילו כבר 4, לא זוכר מתי התחלנו לדבר על הקמומיות כזו, שאפשר להגדיר הקמומיות עם סימן, אם אני משתנה ככה או משתנה ככה. אנחנו עוד לא עשינו את זה, אתם תעשו את זה, אם עוד זה עוד לא קרה, או יקרה היום, אז זה יקרה בהרצאה הבאה, צריך לדבר גם על הקומיות כזאת, אבל אינטואיטיבית, מי ייכנס כרגע לסיפור שסימן כן או לא, למרות שהוא בהחלט נמצא פה, לכן אני רושם את המילה אינטואיטיבית, העקומות, הקומיות האלו, הקומיות, שוב אין איזה רבים, זה מצבן אותי, הקומיות ראשית מתארת את הקומיות של הקומה הגיאודזית על המשטח באזור הזה שלנו. תכף נראה, אני רוצה שוב להמחיש שזה איזשהו עיקרון גיאומטרי מעניין, למה זה חשוב. ואפשר שוב לדבר גם על המשמעות הגיאומטרית שלהן, לחפור עליהן ולחלק לקומיות נורמלית והקומיות גיאודזית, גם איזושהי חלוקה שעושים מוזכרת בחוברת, לא נראה לי שפרופסור קאץ הספיק לגעת בזה, ולדבר על הוקטורים העצמיים, מה הם מתארים, ולהגדיר עוד כל מיני דברים כאלה חשובים על המשטח. אנחנו שוב, יש לנו קורס אחד, לא 10, ובטח שבתרגול, תפקדנו לא להמציא עכשיו את הגיאומטריה מחדש, אלא בעיקר לתרגל, וכמו שאמרתי, חשוב לי מאוד. אני אומר את זה פעם שעוד שירו, סלחו לי, להסביר מה קורה גיאומטרית מאחורה, כי אם לא עשינו את זה, אני חושב שפספסנו את כל המשמעות של הקורס. אם בפוריה לא מסבירים על, מי שעושה פוריה, כי מי שלא, תשכחו מה שאני אומר עכשיו, על אנליזה וסינתזה, ואיך הגלים מתפצלים, ואיך האוזן ואיך העין קולטות את עושות את האנליזת פוריה, מבודדות את הגלים לפי האורחים שלהם, לא באמת כאילו פתחו את הטור לטור של קוסינוסים וסינוסים, אבל טכנית, זה מה שהן עושות, ככה אנחנו קולטים אור, ככה אנחנו קולטים גלי קול, אם לא מסבירים, כן, אז נראה לי קצת מפספס את המטרה של מה שאנחנו עושים, הקמומיות הראשית, שוב, כמתארת, הקמומיות של הקומה הגיאודזית שעוברת שם בנקודה, שמתחילה שם בנקודה, שוב, הכל הרי מקומי, שהן עקומות גיאודזיות שהן מאוד משתנות, כן, התרגילים שעשינו את זה שבועיים, שלושה, תיארו עקומות, כי עושים לכם גם התרגיל בית, יש בחוברת, עקומה על גליל, עקומה על משטח מוזר, עם מטריקה כזו או אחרת, זה לא דברים של עקומיות קבועה. נקודתית, זה מה שזה מתאר, יבוא לידי ביטוי כבר במשפט הבא שאני רוצה להציג, אז אני לא יודע אם באמת זה הופיע בהרצאה או לא, ואני גם ממשיך לדבר עליו בשבוע הבא, לכן אני לא חושש, זה הסיפור של המשפט הראוי לציון. בסדר? זה נראה לי התרגום הנכון, כמה שאני הסתכלתי באינטרנט ובדקתי מה זה אומר. יש לו כמובן שם בלטינית, לטינית הייתה אז השפה שאהבו לדבר בה, במתמטית. זה לא תמיד היה אנגלית, זה מעצבן לפעמים. אף אחד לא באמת צריך ללכת לקרוא מאמר לפני 250 שנה, כן, אבל אני אישית בתחום מה שאני עוסק בו עכשיו בדוקטורט, אז התחום שאני עוסק בו הוא די מוזנח בכמה עשרות שנים האחרונות, ולא כאן משנה כרגע מה, משנה כרגע מי, ומי שעסק בו בעיקר, ולכן גם עדיין עוסקים בו, אלה שכן עוסקים בו עדיין עכשיו, המעטים, הם איכשהו גרמנים כמעט כולם. ועכשיו יש לי איזשהו מאמר, שאני וואלה חושב שיש שם משהו שאני צריך לעבור עליו, גם אם אני אגלה שאין שם כלום, אני חושב צריך לעבור עליו כדי לפחות לגלות שאין שם כלום, ואולי אני אגלה שם דברים שכן יש שם, אני רוצה לדעת, אבל הוא בגרמנית. אבל אני לא דובר גרמנית. אז אני, בימים האחרונים, עוד לא היה לי את הזמן בכלל לחפש אותו בגוגל, ואחרי שאני אחפש את זה, אני אשקול מה צעדי הכיוון שלי. אני מאמין שאם אני אסתכל על הכתיב המתמטי, אני מקווה שזה יספיק לי, אבל אני לא בטוח, צריך להיזהר. אז פה המשפט הזה, קראו לו בלטינית אג רגיום, ואג רגיום זה הראוי לציון הזה, ואתה קראתי איזה מפתיע,
לזה אמרתי ש-remarkable זה אולי התרגום היותר נכון, הראוי לציון. דרך אגב, החוברת של פרופסור קאץ, מי שיסתכל, אז קוראים לה אגרגיום, או משהו כזה. גם בהרצאה הוא כתב אגרגיום. לא, אוקיי, כן, אני אומר, גם לחוברת של פרופסור קאץ, של חוברת הקורס באנגלית, ל-PDF הזה, מה שזה לא יהיה, זה לא בדיוק PDF, כן, לא יודע איך הוא עושה את זה, הוא כאילו, אם הוא רוצה לתקן במשהו, הוא לא כמוני, צריך להיכנס ללינקס, לשנות, ואז לקמפל שוב, מה שבדרך כלל לא עובד, כי הקובץ כבד מדי, מלא תמונות וסימונים מוזרים. הוא איכשהו מקליד הכל על המחשב שלו, אני לא מבין מזה, ואז כאילו זה משנה לו ישר את הקובץ בתוך האתר. אז לקובץ קוראים אגרגיום, למי נכנסים לקובץ, אז כותרת למעלה, של ה-PDF זה אגרגיום, אצלי זה נקרא חוברת תרגולים, לא זוכר מה הכותרת שם עד הסוף. התורם האגרגיום, הוא אומר שהקמומיות הגאוסיאנית, ה-K, היא בניסוח פורמלי יותר, היא תכונה פנימית. עכשיו בחוברת הרחבתי טיפה על הדיבור, מה זה תכונה פנימית, לעומת מה זה תכונה חיצונית. פה אני לא רוצה, זה מעניין, אבל אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לדברים האלה, אני כן רוצה למחיש גיאומטרית, ושוב, נראה לי כבר תרגיל ספציפית, נעשה כבר בפעם הבאה, אז התיאורמה האגרגיו אומר שאת K אפשר לחשב באמצעות מקדמי המטריקה בלבד, לא צריך פרמטריזציה. איך אנחנו עושים את זה בנוסחה הבאה? והנוסחה היא נוסחה באמת יפה, עם סמלי קריסטופל, ואפשר לרשום אותה, גם החוברת רשומה באיזשהו אופן מוזר, אין שם גם החוברת, יש בה שגיאה קלה, בחוברת רשמתי G11 למעלה, במקום 1 חלקי G11 למטה, כש1 חלקי G11 למטה, זה לא תמיד G11 למעלה, הרי זה מטריצה הופכית. אם המטריצה לא אלכסונית, כמו שאמרתי, יש בהחלט משטחים שהיום המטריצה לא אלכסונית, אז קראנו היום איזושהי פרמטריזציה נוספת של הספירה, אחד המשטחים האלה שהזכרתי עכשיו בעל פה, שמופיעים בחוברת כתרגיל, האם הם מינימליים או לא, והתשובה היא כן. גם יש לו תבנית, כאילו לא אלכסונית, אז צריך לדייק ולרשום את הנוסחה עם 1 חלקי G11 למטה, ולא עם G11 למעלה. אפשר גם להוציא איזשהו 2 גורם משותף החוצה, אז אני אולי, אני אעתיק את מה שיש פה בחוברת, ורק אתקן לרשום את זה ככה, אני חושב שפרופסור קאץ רושם עם השתיים בחוץ, אבל זה אותו דבר, פשוט מה שאני רושם בפנים הוא מעט שונה, לא צריך ללחץ את זה יותר מדי, יודעים מה, אולי אני אלך, אמרתי לכם, אכפת לי, אני המחשב, יש לי עכשיו את הזמן פה, לאתר של פרופסור קאץ, ואמרתי לכם שיש, בשנים האחרונות הוא שם איזשהו דף נוסחאות כזה קצר, דף נוסחאות קצר שהיה אפשר להשתמש בו בחינה. רגע, זה נפתח. הנה, זה הדף הזה. אז בואו נסתכל ביחד. Everybody, let's go. זה הדף. אמרתי לכם, כשדיברנו על בייטמן, שהנוסחה של בייטמן תופיע שם. והנוסחה לסמלי גמא, ברוך השם. והנוסחה לעקמומיות באמצעות סמלי גמא בלבד. אז פה, בגלל שהוא משתמש בכתיב של אנטיסימטריזציה, אז יש לו את השתיים הזה בחוץ. ושוב, אני בדרך כלל סימנתי נגזרת עם פסיק, ולא עם פסיק נקודה. באמת שכשרושמים לא בכתב יד, אלא על מחשב, כמו שאנחנו עושים עכשיו, אז נמדבר על זה כבר הנקודה הזאת. אפשר להבדיל בין I לבין J לבין פסיק נקודה. אם כותבים על הלוח, מה שקרה בסמסטרי העבר, אז בכתב יד קשה להבדיל בין I לבין J לבין פסיק נקודה, אז סימנתי דווקא נגזרת, כמו שכבר דיברנו שוב, עם פסיק. בכל מקרה, בוא רק, אני לא רוצה לעשות תרגיל מפורש על החישוב, נעשה תרגיל מעט אחר, ואז נעיר על זאת משהו, ואז נסיים, תרגיל מפורש של החישוב, נעשה כבר פעם הבאה, אני חושב, על החישוב יצאו את הנוסחה הזאת, בואו רק נעתיק את הנוסחה הזאת, כלומר, הכי סגורה שיש, פעם הבאה כבר נפתח אותה עם סימטריזציה, וסימטריזציה מה שצריך, ונרשום מה קורה מפורשות, אז K שלנו שווה ל... אני רושם שנייה בליקס, ועדיין תסתכלו פה על הנוסחה ביחד איתי, ואז נחזור, 2, כמו שאתם רואים, 2 חלקי G11 ולא G11 למעלה, כמו שאמרתי, G11 למעלה זה לא מדויק. גמא, שוב, אתם עדיין על הנוסחה, על דאגה, אני רק צריך, אני רק רוצה שנשאר אותה, שיהיה לנו גם בזה. גמא 2, עם 1 למטה, וסוגריים 40, יו, איזה כיף, 1.2, פלוס,
אני לא זוכר את זה ככה, אני גם לא בטוח שאני זוכר את הנוסחה בעל פה, כשמדובר באיך שפותחים אותה, אני חושב שכן, שיש פחות עוד, או שאתה נוסחה כמה פעמים, אז מתחילים למצוא איזה שהם טריקים כאלה, של סימטריזציה, פה אין לי די ברירה לרשום את זה ככה מאפן, אחד, ואז גם הגדול, עם שתיים למעלה ושתיים, ואז נסגור פה את הסוגריים, ועוד איזשהו J1 בחוץ, ברוך השם, בואו נחזור את הליקס, תראו שכתבי זה סבבה. את סמלי גמא אנחנו יודעים לחשב באמצעות המטריקה בלבד, זה גם המשפט שראינו. את סמלי גמא אפשר לחשב באמצעות, כפי שאנו יודעים כמובן, אפשר לחשב באמצעות מקדמי המטריקה בלבד, ואז סך הכל את K אפשר לחשב באמצעות מקדמי המטריקה בלבד. יפה. אני רוצה להשאול להמחיש את זה בשני אופנים, אחד בתרגיל ואחד איזושהי מחשה גיאומטרית קצרה, ובזה נסיים. המשפט ראוי לציון, מכיוון, מהרבה בחינות, אחת מהן, למשל, היא שאת H, כאילו החברה שלה, אני הדטרמיננטה, אני הטרייס, פחות יד ביד, הערכים עצמיים, אני המכפלה, אני הסכום, נעים מאוד, את H אי אפשר לחשב באמצעות מקדמי המטריקה בלבד, זה מגוחך קצת, כאילו, זה מה שאומר את המשפט לראוי לציון, גאוס ניסח אותו, ורשם ככה בלטינית שהמשפט הוא ראוי לציון, גאוס יש לו הרבה משפטים בכל תחום מתמטי, אם הוא אומר על משפט שהוא ראוי לציון, אז הוא בהחלט כזה. פרופסור קאץ עשה בהרצאה דוגמה כזאת? הוא גם לקח את זה, כאילו גם עשה דוגמה מהחוברת? ש-H היא לא מספיק לה-G? באמת שאני לא זוכר, אני יכול לבדוק כבר. אז בואו נעשה אנחנו בקצרה, זה לא מסובך. אפשר לקרוא לזה תרגיל אם רוצים. אז תרגיל, הראו ש-H תלויה ב... פרמטריזציה בעוד ש-K לא כזאת, כלומר נמצא שני משטחים עם שוב אותה כאילו K, אבל ה-AG היא שונה, זה? נמצא שני משטחים, כן זה מה שאני רוצה לעשות בדיוק, אולי טיפה לחדד את הנושא הזה, שוב תרגיל לחשב הקמויות עם הדבר הזה, אנחנו נעשה בפעם הבאה, ואז גם יש דרך נוספת, אופרטור שנקרא לפלס בלטרמי, שגם אותו פרופסור קאץ אוהב ושואל שאלות, אנחנו נראה איזה שאלות אוהבים לשאול לשאול במבחן, אוהב לשאול על הדברים האלה. אני אומר, בוא נסתכל אולי פשוט על גליל ועל מישור, משהו כזה, אמור להספיק לי, המטריקות נראה לי תהיינה זהות, אבל ה-H תהיה שונה. כלומר נמצא בשני משטחים עם אותה מטריקה אבל עם הקמומיות ממוצעת שונה, אז פתרון, אנחנו נתבונן בגליל ובמישור, אז אחד מהם תטא ופי, נו שיהיה, אנחנו יודעים איך נראה בעצם גליל, קוסינוס תטא, סינוס תטא ופי, ומישור זה x u v, u פסיק v פסיק 0, זה מישור x y או משהו כזה, אז המטריקות של שניהם, זה כבר רצינו לחשב בעבר, כשגם עשינו את התרגיל ההוא על אורכים של עקומות על גליל לא משתנים, ואז גם בצד גם לגיאומטריה יפה, גלגלנו גליל, דף לגליל, וראינו שהאורך של העקומה לא משתנה, אז המטריקות זהות, שתיהן זה פשוט דלתא איי ג'יי. בצד שני, למה שווה הקמיות הממוצעת של כל אחד? שני, במישור, וקטורי הנגזרות השניות כולם אפס. x1,1 ו-x1,2 ו-x2,1 ו-x2,2 כולם אפסים,
לכן המטריצה LIJ, שזה XIJ כפול N, זה כולם אפסים, ולכן הקמומיות הממוצעת, שהיא מחצית הטרייס של LIJ, שזה LIJ, זה כמו שאמרנו, LIJ למטה כפול GIJ למעלה, זה אפס. מינוס גם אם אתם ממש רוצים להשקיע, אבל מינוס של 0 זה 0, בכל מקרה זה כזה קריטי, זה לא כזה קריטי, מה שבאתי להגיד. אז ה-H במישור היא 0, בעוד שבגליל אפשר לחשב את זה עם ה-LIJ, אפשר גם לחשב המשפט שהזכרנו, כי אז המטריקה היא מאפנה, אבל זה לא אומר שהיא לא איזוטרמית, הרי זה 1 כפול מה שקורה פה, אז בגליל, איפה מה שרשמנו, אפשר להשתמש בזה אם רוצים. אבל צריך לחשב את הנורמל, אז אולי אני ארשום ישר מה יוצא הנורמל, כי אני רוצה להמחיש עוד משהו גיאומטרי, או שאולי גם את המחשה הגיאומטרית הזו כבר נעשה בפעם הבאה. דימה, בואו נחשב את זה, בדקות שנותרו נעשה את הרגיל כמו שצריך, ואז נשאיר את זה כבר לפעם הבאה. אז בעוד שבגליל, וקטורי הנגזרות הם x1 שווה, כלומר לפי תטא, זה מינוס סינוס תטא, סינוס תטא זה 0, ולפי פי זה 0, 0, 1. ולכן, אם אני רוצה לשאול את עצמי, למשל, על מה בא לי? בא לי עם המשפט למעלה, או עם הדברים שראינו כבר? בואו נעשה עם המשפט, בואו נשאר איתו גם. בואו נשתמש במשפט הזה. נשתמש במשפט הזה. כאן ה-F זה 1 פשוט, מה שמוכפל בדלטה IJ, זה 1, אין פה בכלל מה שמוכפל בו. F זה 1, וקטורי הנגזרות השניות הם, שוב אני צריך רק את x1,1 ואת x2,2, אז x1,1 נגזור עוד פעם לפי תטא, זה מינוס קוסינוס תטא, מינוס סינוס תטא ואפס, x2,2 נגזור עוד פעם לפי פי, זה אפסים כולו, לכן על הפלסיאן, ולי זה נחמד כי הוא קל ברמה הטכנית, ולכן על הפלסיאן זה פשוט x1,1, זה הוקטור הזה. מהו הנורמל? אנחנו יודעים לעשות x1 כפול x2, דטרמיננטה שוב, אני די מאמין שכבר עצמנו לחשב את זה, אבל אף אחד לא מת מאוד חישובים קצת. מדי פעם אמרנו צריך לעשות כאלה, לא להחליד. לא למהר, כמו שאנחנו רואים מדי פעם כולל היום. לא, נעשה 3-3. זה IJK. קוסינוס תטא. סינוס תטא. אפס. ואפס אפס אחד. אז אנחנו בהחלט יודעים לומר שיש כאן את הוקטור. I כפול סינוס תטא, J כפול קוסינוס תטא, אז לא, סליחה, זה הפוך עשיתי. הסתכלתי על הפרמטריזציה ולא על הנגזרות, פה זה מינוס סינוס, ופה זה קוסינוס, אז זה רווח, גם פה הוא, פה זה מינוס סינוס, פה זה מינוס קוסינוס, זה קוסינוס. כן, עד כדי טעות אני צודק מדי פעם. המינוס זה הזכיר לי, אני עובד מחאה למינל גם, שם אני מרצה, ויש שם קורסים, כאילו יש כמה הרצאות, כמה קבוצות הרצאה, אז יש שם תפקיד שנקרא רכז הקורס. זה בעצם אתה עובד קשה בלי לקבל כסף, אתה אחראי לסדר את כל המודל, ולכתוב את המבחנים, ועוד כמה דברים כאלה, יש גם טיפה בונוסים, נגיד בתמורה לא צריך לבדוק את המבחן,
יכול להטיל את המלאכה על אחרים. שווה לעשות זה כי קולים איזה כסף, כן? אז גם אם אני בודק את המבחנים. מה שאני בא להגיד זה שיהיה חלק מהמבחינה האמריקאית. וכדי שזה יהיה מעורבל, אז צריך להעלות את זה לאיזשהו מערכת, נקראת הכספת, שמערבלת את השאלות האמריקאיות, את התשובות כאילו, שלא לא יהיה קל להעתיק יותר מדי. וחזרו כמובן לפני פרונטליים, אז חזרו אחרי שנה פלוס לפורמט של כספת, צריך להעלות את זה לוורד, כי הוא יודע להרבל וורד, לא PDF או ליקס. איזה סיוט זה לכתוב בוורד? כאילו, הנה סתם מי שרגיל, רגיל. אבל אני כאילו, מצביעתי, המינוס נראה קטן. אין מינוס גדול, כאילו. אז זה פתאום המינוס הזה של הקוסינוס, שבדיעבד היה באמת לא נכון, מאוד הזכיר עכשיו את זה, ואני רוצה לכתוב 6 מבחנים כאלה, 3 קורסים, מועד א' ומועד ב', קטעתי 2. וכל אחד מהם, קיבלתי גם לכתוב פתרון, שאל, לראות שאין טעויות וזה, זה סיוט זה. קיצור פה, שותף אתכם בצערי. הנורמל שלנו כבר מנורמל, כן, הנורמל כבר מנורמל, זהו וקטור יחידה, ולכן זה כבר הנורמל האורגינל. לכן, הנה נוכל לראות עכשיו מה אייג' בדקות הסיום. אז אם כן, אייג' שלנו זה מינוס 1 חלקי 2. כפול F בריבוע, שזה 1 בריבוע, כפול המכפלה בין הוקטורים האלו, הנורמל מצד אחד, והלפלסיאן מצד שני. נעשה פה כפל כזה, בסדר? יש לנו כווקטורים. ואז אנחנו רואים שיוצא פה בסך הכל חצי. למה חצי? כי זה מינוס חצי כפול מינוס קוסינוס בריבוע, מינוס סינוס בריבוע, שזה כמובן מינוס אחת, מינוס אפס, שזה לא משנה כלום. אז חצי במינוס. אז אותה מטריקה, לכן, מטריקה שווה, ולכן, לפי, אפילו בסוגריים, סליחה, ולכן, לפי המשפט הראוי לציון, הכמויות גאוס שווה, רואים שלא מסובך חשב אותה, רואים שיוצאת 0, כמו שגם אמרנו שאם K שווה 0 זה מתאים לצורה מקומית למישור או גליל, אבל H שונה, זה 0, זה חצי. שוב, אם אני, זמננו תם, אבל רק רוצה להיות משפט הגיאומטרי הקצר הזה, ואז נעיר משהו גיאומטרי יותר מעניין כבר פעם באז, ואני חושב שנעשה תרגיל לזה, ואז נתקדם מעלה, כמו שגם אמרתי, אופרטור לפלס בלטרמי, יש לנו עוד שבועיים שלושה שעוד כיף לעשות בסמסטר. אם אני חושב על הערכים העצמיים, ש-H זה הממוצע שלהם, כעל הקמומיות של עקומות גיאודזיות, איך נראות עקומות גיאודזיות על גליל? הנה גליל, בערך, בסדר? איך נראות עקומיות גיאודזיות על היצור הזה? אם אני עומד בנקודה מסוימת, אני יכול או ללכת ימינה-שמאלה, זה כאילו קו ישר, שהעקומיות שלו היא 0, או ללכת על המעגל, שהעקומיות שלו היא 1, כי זה מעגל יחידה. אז 0 ועוד 1, חלקי 2, קבל חצי. קבל את הממוצע שלהם, שזה העקומיות הממוצעת, ו-0 כפול 1, שזה ה-K, אני מקבל 0. אם אני יכול גיאומטרי לתאר בפשטות, איך נראות עקומות גיאודזיות על המשטח, ו-K1 ו-K2, ש-H זה הסכום שלהם, מחצית הסכום, ממוצע, ו-K זה המכפלה שלהם, הן העקמומיות של עקומות גיאודזיות כאלו, אני יכול לתאר גיאומטרית בקלות, את H ואת K. עכשיו אני רוצה, שוב, זמננו בהחלט כבר תם, רק לסיום, עוד פעם אני אומר, לחזור על זה בתרגול הבא, לעשות דוגמה טכנית, לחשב את K עם הנוסחה הזאת, אין ברירה מדוגמה טכנית מדי פעם, לחשב K עם הנוסחה הזאת, ואז לדעת עוד שמחשה גיאומטרית מעניינת, גם קשורה לגיאודזים האלו, על העובדה ש-K נשאר את אותו דבר, משהו כזה פיזיקלי, עם פיצה, יש גם בחוברת מי שרוצה לעשות עצמו ספוילר, יכול להסתכל, ואז נמשיך הלאה, אמרתי אופרטור לפלס בלטרמי, אז הוא דרך נוסף לחשב את K, יש לנו עוד חוץ מזה עוד תרגול אחד או שניים, וגם בהם יהיה עוד חומר נוסף. יש שאלות לסיום, חברים? תודה רבה, אלעד. שמחה, תבואו כל יום, מה שנקרא. אז אם אין שאלות, אנחנו בהחלט יכולים לסיים, כמובן כשהדברים יהיו מוכנים, אז אנחנו נשים אותם במודל, לאחר מכן נשלח לכם אותם גם בקבוצת הווטסאפ. עד יום ראשון או עד שבוע הבא, כל אחד מתי שפוגש אותי, תשמרו על עצמכם, תהיו בריאים,
ונשתמם.